טבלה מעניינת ביותר של דוקטור שוורצמן, שהוא גם מדען מרוסיה, שעובד ביחד כמובן, פרופסור ריפס, דוקטור אוטנברג, גם איתו עשינו כמה דברים מעניינים, בכל זאת פה הוא מצא משהו מעניין. משפט אחד שמופיע בספר אחד וגם בפרק אחד. כ"א, ספר בראשית, לא יאומן. כמה פסוקים, י' ב' עד כ' ג', עשרה פסוקים, וממש סיפור שלם שנמצא פה. כן, מה הוא מצא? מיישם המלכיות, כלומר, מאילו האומות שמיישמים את המלכיות, כלומר, המלך, ידוע, זה... נגד ישראל, המלך, כמה שרוצה ללוג דמו של ישראל ככלב, המלך רוחני גם, נגד התורה, ידוע, המלך אשר ככה בדרך. כל זאת, המעניין ביותר, מה שמופיע פה, נו, מי מיישם את המלכויות? הברכז ישמעאל, ידוע, ישמעאל, איסלאם, מה שהם רוצים לחסל את ישראל, זה המלכיות, ישמעאל. ויחד איתם כמובן, יש לנו את פתח, יש לנו את חמאס ואת איראן כמובן. אילו המלכים עושים לחסל את ישראל גם אשף, ידוע, פתח גם, כל אלה. ובתי המלך, מה המשפחות שקשורות למלך? ולצערנו הערב רב, לא יומן, גם הערב רב, המלך רוחני, ידוע. אמרנו הרבה פעמים שהמלך רוחני הערב גב, מנהיגים שהשתתו בישראל לפני ביית המשיח, הם גם להיות יהודים, הלא, החפץ חיים אמר, על אותם שחטפו ילדים, יהודים מהצבא הרוסי, אמר שאני בטוח שמהמלכים אין לי שום ספק, כלומר, המלכים שייך לאלה גם הערב רב קשורים למשפחה הזאת. אבל מאוד לא יאומן, פשוט זה בשטח כל כך קטן, נעשה דוקטור שוורצמן מייסד המלכיות. הוא מצא למעשה עוד דבר, אמנם זה לא יוצא בצורה ישרה, אבל הוא מצא משפט, לא עם שקם. כן, לא עם שקם. מה זה לא עם שקם? לא עם שקם, רואים את הדילוק פה. הוא גדול קצת, לכן לא רואים אותו ביחד, אבל זה לא עם שקם. מה מי שקורא לעצמו עם? וזה מאוד מאפיין את הפלישתים, פלסטינאים. כן, עוד אלה שקוראים לעצמם ישמעאלים, הלא ישמעאלים אין היום, היום זה ערבוב של כל מיני אומות, כמו שסנחריב הלא החריב את העולם, כלומר, להקים עם, כתוב שזה עם, במקורו, אין במקורו, כן, הכל התבלבל, הכל מבולבל, עם אלה כהלים, זה אשף, פתח, כן, חמאס, זה לא עם שקם, כלומר, זה לא עם, הוא קם נגד ישראל. כל דברים מעניינים ביותר, מאוד משמעותי, וכיוון לצערנו אקטואלי, שיש לנו המלכים בצורות שונות, ערב רב, איראן, כן, פתח, חמאס, כל מי שרוצים לחסל את ישראל, לבתי המלך, כן, זה כנופיות של המלך, חיזבאללה, כל האחרים האלה, פשוט לא יאומן. זה טבלה של דוקטור שוורצמן, ומאוד אקטואלית לימים אלו.